אם כיוון שעת לכן אינה ובא מועד, אז ריבונו של עולם מגלגל את הגאולה דרך הציבור החילוני, זה עצמו הוכחה וראיה שיש בעומק החיים של הציבור הזה קדושה גדולה וגדלות גדולה. הרב כותב את זה באיגרת תף קוף למד א', זה איגרת ששם יש בדיוק הקימו את הגימנסיה הרצליה, המוסד שזכה מרחות, כן, להיות המוסד החינוכי הראשון בארץ ישראל שחינך בגלוי לכפירה, ולא פחות ולא יותר עשו את זה ביפו כשהרב קוק היה הרבה של יפו. נו, אז כתבו לרב קוק, מה זאת אומרת, איך אתה מרשה דבר כזה, תעשו שם הפגנות, תסגרו את המקום הזה, תקשרו את עצמכם בשלוש שלאות לשער של בית הספר שאף אחד לא יוכל להיכנס, מה זה, צא למלחמה, איך זה, מחנכים ילדי ישראל לכפירה, רחמנה ליצלן, תפו תפו תפו. הרב כתב שלמרות שזה גורם צער וזה באמת נורא והיום, אבל זה לא זמן למלחמות. הוא כותב שם שני הסברים, הסבר אחד, אנחנו במלחמות מבחוץ, ואם אנחנו לא נהיה מאוחדים בפנים לא נוכל לעמוד נגד אויבים בחוץ, אבל הטעם השני הוא כותב, זה שאנחנו רואים שריבונו של עולם עושה כאלה ניסים ונפלאות ותשועות גדולות לציונות החילונות, זה סימן שיש בהם קדושה פנימית. דלא אביד קוד שאבריחו ניסה לשקרה. כן? זה גמרא בברכות, גמרא משונה. כן, מכירים את הגמרא הזאת? יש... כתוב שם, יש שם סיפור כזה מזעזע. היה בבבל איש אחד, יהודי אחד, שהיה בועל גויות. התריעו בפניו שיפסיק לעשות דברים כאלה נוראים. הוא לא הפסיק. אז שמואל אמר לכמה צעירים, והם יום אחד עשו לו שמיכה. תפסו אותו, הביאו אותו לבית דין, השכיבו אותו על המיטה ונתנו לו מלכות בית דין, מכת מרדות בית דין. ההוא התרגז, הלך והלשין לשלטונות, כי הפרסים נתנו באמת אוטונומיה רוחנית, הלכתית, תרבותית ליהודים בבבל, אבל אסור היה להם לעסוק בעונשים. עונשים זה רק מלכות. אז לפי חוקי פרס, עונשים גופניים יכולים לתת רק בית משפט הכללי של פרס ולא היהודים. הלך אותו יהודי והלשין על שמואל שהוא הלכה אותו, שזה בניגוד לחוק, אז זה מורד המלכות. טוב, באו חיילים, תפסו את שמואל, הביאו אותו לבית משפט. אז שמואל אמר שם בבית משפט, אם אתם הייתם יודעים מה הוא עשה, גם אתם הייתם מרביצים לו. אותו, מה הוא עשה? הוא אמר, הוא בעל אתון. בעל אתון. אמרו לו, יש לך הוכחה שהוא עשה דבר כזה? הוא אמר, כן. עכשיו, בדיניהם מספיק עד אחד, לא צריך שני עדים. בא אליהו הנביא, והעיד בבית דין שהוא ראה את אותו אדם בעל אתון. אמר השופט, ככה טוב שהרבצת לו ותמשיך להרביץ לו, כי בדיניהם לבוא על אתון זה כבר באמת טירוף שאי אפשר. כשיצאו מבית משפט, אותו פושע שואל את שמואל, וכי אבית קוש אבריחו ניסה לשקרה? הקדוש ברוך הוא עשה נס ובא אליהו הנביא בשביל להעיד עדות שקר? אמר לו, רשע,
אתה לא יודע שבשר חמורים שרה, זרמת סוסים זרמתה? מי שבועל גויה זה כמו שהוא בועל אתון. זה הייתה כוונתך. הוא רצה מיד לרוץ פנימה ולצעוק לשופט, נתן עיניו בו ונהיה גל של הצעות. עכשיו יש שם דבר מאוד מעניין בגמרא. יכול שמואל לענות לו, כן, בשביל להציל צדיק, הקדוש הוא גם עושה שקר, מה יש? צריך להציל שמואל. שמואל, בבבל, יסוד כל תורה שבעל פה שבבבל, מה זאת אומרת? רב ושמואל הם תחילת המוראי בבל, דור ראשון של המוראים בבבל. כל התורה שם, עכשיו מהם צריכה להתברך, אז מה, הקדוש הוא לא יכול לעשות איזה הוקוס פוקוס בשביל להציל את שמואל? לא אביד קודש הבריחו ניסה לשקרה. כשאתה רואה ניסים, כשאתה רואה דברים יוצא דופן, זה רק מפני שמאחוריהם יש אמת. אז הרב מביא את הגמרא הזאת ואומר, כשאנחנו רואים את כל הניסים והנפלאות שהקדוש הוא עושה לציונות החילונית, זה הסימן שיש בהם נקודה פנימית טובה שבעזרת השם היא תצא לפועל. אני אומר שכאן אנחנו פוגשים את הנקודה אולי הכי עקרונית ומחודשת אצל הרב ויחסו לציונות החילונית. כי מצד אחד יש אנשים חושבים, כן, אני אסביר לכם את הטעויות שיש, יש אנשים חושבים שהרב קוק היה סלחני לציונות החילונית. למה? כי הם עשו דברים טובים גם כן. היו חלוצים, היו גיבורים. זה לא נכון. אין שום מקום שהרב אומר שהמעשים הטובים הם מחפים על הדברים הרעים שהם עושים. אין דבר כזה גם. אדם בועד בתורה, אוכל נבלות וטרפות, מגלה עריות, מחלל שבת בפרסיה, אז מה, לא נורא נסלח לו בגלל שהוא בונה את ארץ ישראל? אין סברה כזאת באף מקום, זה סברה של המרצים. ואני יודע שהרבה משתמשים בסברה הזאת. מישהו גם פעם פתם, תלמיד חכם אחד, כתב מאמר שלם נגדי בעניינים האלה, ואמר, מה הרב סדן, אתה לא יודע שהרב קוק הוא מחל לכל החלוצים בגלל שהם היו אידיאליסטים ועבו את ארץ ישראל וזה... אבל היום שהדור הוא לא אכפת לו מארץ ישראל, אז בכלל זה לא נוגע, כל מה שהרב כתב פעם לא רלוונטי היום. אין דבר כזה ברב בשום מקום, זה לא נכון, זה שקר בשם התורה. מה הרב כותב? הרב, החידוש הגדול, אני חושב, שלמרות שהציונות החילונית במבטאי החיצוניים זה היום ונורא, והוא כותב דברים מאוד חריפים, עד מתי הצביעות הזאת יימשך, ואם היד הרמה מחומשת בהפקרות ובדרכי גויים, באין שם קדושת ישראל אמיתית, אם היד הזאת תגבר, אין די בהר גודל האסון, והיא תגיע לסינת ישראל וסינת ארץ ישראל. כל התופעות שיש היום הרב מתאר אותם, ואמר אחדות ושניות, הוא כותב איך שבוני הארץ הם עצמם יחריבו אותה, ועוד ועוד ועוד. אלא מה? הרב יש לו ראייה בהירה ואמונה מלאה שהקדוש הוא לא היה עוזר לציונות החילונית ולא היה מביא גאולה על אדם אם לא שבפנימיותם יש קדושה מצד החיבור שלהם לכלל ישראל, וזה הכוח האמיתי, וזה מה שמניע אותם במסתרים. יש מאמר שחשוב מאוד תלמדו, מאמרי ראייה עמוד 299. תסתכלו שם למטה במאמר. אז הרב אומר ככה, פחות או יותר אני מצטט, הרגש החזק שדוחף את התנועה הציונית לעשות דברים גדולים
הוא הרבה יותר גדול וקדוש מכל המבטאים שהם מנסים לבטא אותו. לבושים צועים אנו מלבישים את בן המלך, כי לא נוכל בנשמותינו רסוקות הגלות להכיר את גודלו גודלנו. משל כזה. מה זה הציונות החילונית? זה בן מלך. גור אריה יהודה שמתעורר רבצו. אבל אחרי 2000 שנות גלות הוא לא מסוגל להכיר את עצמו, אז הוא מלביש את עצמו בלבושים שהוא מכיר אצל הגויים סביבו. אנחנו רוצים מקלט בטוח, אנחנו רוצים להיות ככל העמים בית ישראל, אנחנו רוצים להיות שייכים למודרנה, אנחנו צריכים הגדרה עצמית, ריבונית ועוד כל מיני נוסחאות, שזה מה שהוא מבין, זה מה שהוא רואה בשוק החיים. אבל זה לא האמת. לבושים צועים אנו מלבישים את בן המלך. בעומק החיים הגאולה נדחפת על ידי בן מלך. בפנימיותו זה דור גדול, והכוח המניע את האנשים הוא הרבה יותר גדול ממה שהם עצמם מבינים את עצמם. מה איומות, כך כותב הרב, מה איומות הן המחשבות אשר עלו בתחילת דרכה של הציונות. מחשבות שיש בכוחם גם להמית עם חי, קל וחומר שאין בכוחם להחיות עם מת. אבל באמת לא המחשבות האלה הם אלה שדחפו את הציונות. כי אם רוח השם המפעמת במסתרים בעומק הנפש של הדור הזה, היא זו שדוחפת את הגאולה. אז זה מה שפה הרב כותב. לא, זה מה שפה אני מנסה לבטא, שנכון, לא זכינו שהגאולה תהיה בדרך המלך על ידי אנשי תורה, והיא נעשית על ידי התפרצות של כוחות רחוקים מיהדות. ובוודאי יש על זה הרבה איסורים. בוודאי שמה, שדברים מתגלים בדרכים לא ישרות, יש על זה מחירים כבדים. בסוף אין מקרא יוצא מדי פשוטו. יש שכר בעונש בעולם, ויש... אבל אף על פי כן, זה הגאולה. וגדולי דעה וגדולי אמונה צריכים להתבונן ולראות מה השם עושה איתן. זה מה שרב צידה אומר, כן? זה הגאולה שצפו הנביאים. הנביאים דיברו על קיבוץ גלויות, יש קיבוץ גלויות. הנביאים דיברו על התיישבות, ארץ ישראל נותנת יותר בעין יפה, הנה יש התיישבות ועוד נותנת בעין יפה. הנביאים דיברו על רוממות קרן ישראל וגבורתו, כן, אז יש לנו מדינה וצבא. אלה סמני הגאולה, זו הגאולה. אלא מה, היא לא על ידי קפוטה ושטריימל, נכון? זה מצער מאוד, זה רע מאוד, ואנחנו משלמים על זה מחירים כבדים, ולרגע אחד אנחנו לא משלימים עם זה במובן הזה שלא נורא, כי העיקר שיש מדינה. אבל בכל זאת, כך הקדוש הוא מביא את הגאולה. ואנחנו לא בוחרים איך להביא את הגאולה. ואני הוספתי לזה בספר הידוע ואי ידע ומונה, אני גם ממליץ אותו לקרוא אותו, כתבתי שם פרק ראשון שזה שייך למדרגה המיוחדת של רב יוסף, כן? רב יוחנן אולה רב בר נחמני אמרו ייתה ולא אחמיני, שיבוא אבל לא בזמנו.
רק רב יוסף אמר יתה ואחמינה ואיתיב ביטולה דקופידה דחם. אז מבואה רב כותב את זה באיגרת תקנה, שהתכונה המיוחדת של רב יוסף זה היה ענווה גדולה. בגלל שהייתה לו ענווה, אז הוא יכול היה להסתכל בפנימיות של התהליכים. מה? היה עיוור, אז הוא לא הסתכל לצד החיצוני, לצד הפנימי של התהליכים. יש גייבה, שאנשים שרוצים שהגאולה תהיה כמו שאני חושב. אני חושב שכך צריך תהיה הגאולה. יותר מתאים לי שכך תהיה הגאולה. אבל אם הקדוש הוא מביא את הגאולה בדרך אחרת, אז בבקשה, תקבל את זה בענווה. זה הגאולה, זה לא מה שחשבת, זה לא מה שרצית. זה לא דרך המלך שאתה רוצה בה, אבל זה מה שהקדוש הוא עושה. אז תתמלא בענווה ותעבוד איתה. כן? רק רגע, כשהעם בא לבקש מלך משמואל, זה לא בסדר. הקדוש הוא אומר לשמואל, לא אותך מעשום לו, כי אותי מעשום לו. זה ביקורת. אבל סוף דבר מה היה? תן להם מלך, לך איתם. זה לא מה שרצינו, זה לא מה שהכי טוב, לך איתם. טוב. אחר כך קרה מה שקרה עם שאול ושרה. אז שמואל הוא לא אומר, אתם רואים, אמרתי לכם, אין לכם, אמרתי לכם, זה לא טוב מלך. זה עם ישראל, זה המלך. שמואל בוכה על המלך הזה. למה הוא בוכה על המלך הזה? לא בגלל שהוא רצה אותו, הרי הוא לא רצה אותו. אלא בגלל שזה המצב של עם ישראל, אני צריך עכשיו לעזור לעם ישראל איפה שהוא נמצא. רגע, אני שולח אותו למלך את דוד. שאול נמצא תמיד איפה שעם ישראל נמצא. כן מתאים לתוכניות שלו, לא מתאים לתוכניות שלו. הוא לא רצה בכלל מלך. אבל רצו, הולך איתם. אחר כך הוא עשה את המלך הראשון, את שאול. הוא אוהב אותו. אחר כך הוא שרח. הוא לא כך שמח למשוך מלך אחר. אבל זה מה שצריך. אז הוא הולך למשוך מלך אחר. ועובד איתו. זה שייך לענווה. אנחנו לא מכריחים את הקדוש ברוך הוא לפעול איך שאנחנו רוצים. אנחנו מתבוננים איך הקדוש הוא עושה את הדברים, הם מצטרפים אליו. לפעול עם כן. הרבה פעם רבנו מביא את המדרש. לעתיד לבוא בת קול מפוצצת בראשי ערים, ואומרת מי פעל עם כן יבוא ויטול שכרו. יש גרסה, בת קול מפוצצת בעולי צדיקים. ראשי ערים, בכללי, לעם ישראל. לפעמים צריך בת קול כזאת בעולי צדיקים. יש צדיקים שהם לא יוצאים מהבית, כי זה לא מתאים לתוכניות שלהם. אז הם לא עוזרים לקדוש ברוך הוא, כי זה לא מה שהם היו חושבים. כן? השיח נקרא בן פרצי, והוא מתפרץ כשמגיע הזמן, כי עת לכן לנקיבה מועד, מתפרץ, מופיע בדרכים, לא דרכים. ומתוך ענווה, ומתוך אמונה, שאם הקדוש ברוך הוא מביא את הגאולה ככה, אז אנחנו צריכים להיות איתה. ואנחנו לא מתעלמים מכל החסרונות, ואנחנו נאבקים ונלחמים בכל החסרונות, אבל אנחנו שם.